ليها زي ما احمد ايه كما לא, זה לימוד, השדר הזה זה לימוד גם להרבה סוגיות אחרות, איך כל דבר תמיד צריך לגשת אליו מהמבט השורשי, מהמקור, לא להתחיל את ההתבוננות מתוך המציאות, אלא מהמחשבה, סוף מעשה למחשבה תחילה, מהמחשבה תחילה של הכל, שבעצם הוא בתור הזו המבהיר ונותן את הערך ואת המשמעות לכל תפקידי החיים, לכל צדדי החיים, לכל ערכי החיים. זה לא מאוד מאוד חשוב שלומדים פה. ומה שאמרנו ככה, אמרנו שיש לנו כאילו קודם כל ברכה אחת שהיא ברכת ברכות והדפתם, ואחר כך בעצם יש את הברכות עצמם שאיתם אנחנו נכנסים לסוגיה. ברכת ברכות והדפתם, עכשיו באמת בקצרה נעשה את זה, היא הברכה שבעצם אומרת לנו קודם כל דע לפני מה אתה עומד, איך כאילו בעצם אתה מתייחס לסוגיה, כמה הסוגיה הזאת היא מורכבת. אמרנו ככה, ראינו שהנושא של היין בעצם דיברנו ככה ובדקת בורות והגפן, בעצם זה קשור לכל ההשוואה בין הנושא, בין היחס שלנו ליין לבין היחס שלנו לעולם הזוגיות, שכמו שהיין, מה שבעצם מאפיין את היין, העיקרון שמאפיין את היין, שיש פה איזשהו אלמנט, איזשהו כוח שקיים במציאות, שיכולים להיות בו, הוא מצד אחד יש לו איזו עוצמה מיוחדת, איזה כוח מיוחד, שיכולים להיות בו שימושים או תרגומים קוטביים, מתקטל את קשה. כן? כמו יין, מצד אחד, הוא יכול להביא את האדם לשפל היותר גדול, כן? כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, כאילו מציאות כזאת, כן? שבעצם ככל שהאדם יותר גבוה, ככה גם הצל שלו יותר גבוה, כן? או שיש פה איזה כוח חיים יותר גדול, ככה גם הצל הוא יותר גדול. ולכן, ככה זה בעצם מה שיש לנו ביין. היין, כמו שאנחנו יודעים, מצד אחד, כן? השיקון והשיקוי, כן? מצד אחד, הנפילות הכי גדולות של החיים האלה שוכחת מאותו דבר, מאותו דבר עצמו. כשאדם לא לוקח, לא משתמש בזה בצורה נכונה, כן? אותו אלמנט, אותו יסוד, אותה עוצמה, זה לא מקרה, זה לא מקרה הדבר. זה לא מקרה שאותו יסוד, הוא מצד אחד, בשנת יין יכול יצא שוד, ואותו יסוד עצמו, הוא גם, יש בו פשוט איזו עוצמה מאוד מאוד גדולה, שאם אתה לא משתמש בה בהכנה הראויה ומתוך הבנה בעצם שלשם מה הכוח הזה קיים במציאות, אז כמו שאומרים בתורה זה סתם חיים וסתם מוות, ככה גם היה, אם הוא יכול להיות סתם חיים ממש, הוא יכול להיות להידעתי שהסתם מוות. אותו דבר, נכון, בעצם אותו דבר גם כתוב בנשאר. זכה! נכון, איך כתוב? עזר? לא זכה כנגדו, כן? כלומר, זה מצד אחד, בדיוק אותו דבר, כמו זכה נעשית לו סתם חיים. לא זכה נעשית לו סתם חיים. זכה איזה, לא זכה כנגדו. זאת אומרת, יכול להיות מצב מצד אחד שה... אני אומר את זה כאמירה כללית כזאת, לא דבר ממש איזה זיווג מסוים, איזה שידוך מסוים. אלא בכל רמת הקשר שבין איש ואישה בכלל בעולם, בחיים האנושיים, אם העולם האנושי זוכה לזה, אז הזוגיות יכולה להיות אחד המערכות הקשרים היותר חשובות והיותר עמוקות, היותר משמעותיות, היותר בונות את האידאל של החיים האנושיים. זכה העולם, זכה המין האנושי, כן? אבל לא זכה, זה יכול להיות כמו כנגדו, זה יכול להיות בונה, כן? זה יכול להיות בעצם ההפך הרדידות, כן, דווקא כל נמיכות הקומה של האדם, של החברה, של האיש ושל האישה וכולי, הם יכולים גם להיות לא זכה, לא זכה. וצריך לדעת את הדבר הזה, זו אמירה שהיא ראשיתית, היא ראשיתית, זה צריך לדעת לפני שבעצם אתה פועל החיים ועל המוות, כי להתייחס לזה בצורה הראויה, להבין, יש פה דבר גדול
כן, דע לפני מה אתה עומד, דע איך להתייחס אליו. אתם תראים כמו שדיברנו אז, זה אחריותו של האדם, אמא שהמערב אומר, שממשיכים יין בצינורות לפני חתן ולפני כלה. לוקחים יין, מזרימים אותו דרך צינור. דווקא כשהחתן והכלה עובדים, כי רוצים להראות בעצם, כמו היין, שצריך להחליט אותו אותו, הצינור זה אנחנו, הצינור זה בעצם כוח הקיבול שלנו, זה התבניות, זה הגבולות, זה הסדר, זה הצינור, הוא מזרים את החיים והוא מגביל אותם, והוא זה שמוביל את, את כל הכוחות האלה למטרתם. אותם צינורות אנחנו צריכים למסור גם כלפי כל המערכת הזאת שנקראת הזוגיות בעצם, היא צריכה, אנחנו צריכים לבנות את אותם צינורות חיים, צינורות של תודעה, צינורות של יחס, הבנות, גישה נכונה, במשך כל החיים שלנו יש לך לבנות אותם, כדי באמת לממש בצורה נכונה את כל המציאות הזאת של הקשר של בין האיש והאישה בחיים האנושיים. זה בעצם התפיסה, זה אמירת הפתיחה. משם ואילך אנחנו בעצם נכנסנו ליותר נכנסים לדיבור המעמיק עצמו. אמרנו ככה שהברכה הראשונה, אחר כך, היא בעצם מתחילה שהכל ברא, אגב גם רואים את זה, שברכת בורא פרי הגפן, המקום שלה בהתחלה הוא לא קריטי. לפעמים זה גם יכול להיות, גם זה הלכתי, לפעמים, ברכת בורא פרי הגפן, נגיד בחופה עצמה היא הברכה הראשונה, בשבע, באחר כך, בכל השבעת ימים של השבע ברכות היא הברכה האחרונה. למה? כי באמת, זה באמת הסדר שלה במיקום הוא פחות קריטי. לפעמים זה משהו שצריך לומר אותו בהתחלה, זה משהו שצריך להזכיר אותו בסוף. תמיד צריך, זה באמת נכון, זה תמיד, זה איזשהו עיקרון, באמת כולל כזה יותר, שהוא תמיד צריך להאמר, הוא תמיד צריך להאמר. זה מצד זה, כאילו, שבחובת המדינה שלך, כאילו, כדי לפני שאתה עושה את זה. נכון, נכון, כן, גם תמשיך לדעת את זה. כן, נכון, נכון. זאת אומרת, זה באמת, זה גם אמירה התחלתית, זה גם אמירה שיקומית כאילו בעצם, זה המעטפת של כל הנושא בעצם, כן? אפשר כאילו לראות את זה גם ככה, זאת אומרת, זה גם שיחתית, זה מתאים לעניין הזה בעצם, כי באמת הבירור הליבה יותר תוכני כלפי באמת המשמעות של הזוגיות עצמה, זה בעצם מתאים מהברכה של שהכל ברא לכבודו, ומפה בעצם מתחיל יותר הבירור האמוני עצמו, לא, פחות נגיד הייתי קודם אבל ברכת בורא פרי הגפן זה יותר ברכת מסגרת ופחות הבירור הליבה האמוני של הנושא עצמו. הבירור הליבה האמוני של הנושא עצמו בעצם מתחיל ממי שהכל ברא לכבודו. שהכל ברא לכבודו הוא בעצם, אנחנו חוזרים על הדבר הזה ובאמת זה מאוד מאוד חשוב, זה מאוד מאוד חשוב המבט הזה. כשאנחנו ניגשים לחיינו, כן, היסוד של השקפת העולם שלנו, היסוד של השקפת העולם שלנו, שאנחנו מסתכלים על העולם שלנו קודם כל בראייה כוללת. אנחנו לא, חיים שלנו זה לא אוסף של נטיות חיים פרטיות כאלה ואחרות, אלא אנחנו כן נמצאים בעולם שיש לו תכלית כללית. כן? יש מגמה לבריאה הזאת, יש מגמה אחדותית, הכל קיים מיוצר אחד, יוצר אחד יצרם, כן? כל, יש תכלית אחדותית כוללת לבריאה הזאת. לא רק לרצון של הבריאה, אלא גם לכל המשך החיים. יש איזה חוק חיים, כן? חוק החיים היותר יסודי והיותר עמוק של הבריאה כולה, זה בעצם התכלית האלוקית הכללית של המציאות שלמענה העולם כולו נברא. אנחנו, יש, העולם שלנו הוא עולם שיש עולם הריבוי, כמו שעולם הריבוי, אבל הריבוי הזה בעצם הוא נמשך מהמקור האחד, הוא נמשך מהתכלית הכוללת, שהיא בעצם נותנת את הערך ואת המשמעות לכל נקודת חיים. ומלא, אנחנו כל הזמן צריכים, זה בעצם המפת היסודי של האמונה, אנחנו חיים מצד אחד בעולם של ריבוי, של ניגודים, עולם עשיר מאוד, של, שיש אינסוף זוויות ואינסוף כוחות חיים בתוך המציאות הזאת, ועם כל זה, ומעל כל זה, כן? אנחנו בעצם אומרים, כל העולם הזה הוא בעצם, הכל ניתנו מרואה אחד, כל העולם הזה ניתן מרואה אחד, כל העולם הזה בעצם בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, כן? העולם הזה, וכל המשך, גם המשך שלו, לא רק הנקודה ההתחלתית, היא נבראה מאת השם,
אלא זה שהעולם כולו נברא מאת השם, זה בעצם גם מסביר לנו את כל, זה גם שופך אור על כל המשך השתלשלות הבריאה כולה לכל אורך ההיסטוריה שלה. שבעצם יש כאן עולם שבסופו של דבר, נכון, יש בעולם הרבה חופש, יש חופש של בחירה, ויש עליות, ירידות, יש טוב ורע, יש את כל המורכבות של החיים, אבל אחרי הכל, המבט היותר שלם, היותר רחב, היותר מקורי על הכל, היותר בעצם מוחלט ואבסולוטי על הבריאה כולה, זה ההבנה שהכל ברא לכבודו. בעצם יש, אנחנו, העולם הזה, הוא קיים כאן, יש תכלית, יש תכלית אלוקית לעולם, הכל, וגם התכלית הזאת היא כוללת לא רק פרט כזה או פרט אחר, אלא בעצם כל הפספש של עושר הפרטים שקיימים במציאות, הם בעצם נמשכים מתוך איזושהי מגמה מאוד מאוד רחבה, מאוד מאוד כוללת, שהיא לכבודו הכוונה, יש כאן מגמה אלוקית, מגמה אלוקית עליונה. העולם הזה, כן, גדול קידוש השם וחילול השם. כל ה... יש הרבה חילול השם בעולם, כאילו. יש הרבה חילול השם, יש הרבה נפילות, הרבה כישלונות, הרבה זה. אחרי הכל, כן, גדול קידוש השם וחילול השם. הקידוש השם שיש בה, שהולך ונבנה, ושיבנה, ושעתיד לתת אל הפועל, והאחדות שתלך ותתגלה מתוך כל הריבוי הזה, כן, היא יותר גדולה, יותר עמוקה בעצם מכל הפירוד בעצם. הפירוד הזה הוא קיים לשם האחדות. כל חזיונות החיים היותר כלליים, היותר שלמים בעצם, הם בעצם התכלית העליונה של כל התהליך העולמי בעצם, שהכל ברא לכבודו. זה בעצם מה שאומר תפיסת האחדות, וזאת תפיסת האחדות במובן העמוק שלה, כן? במובן הרחב שלה. אנחנו נשמע ישראל השם אלוקים השם אחד, בעצם לזה אנחנו מתכוונים, כל הזמן לזכור את זה. כשאנחנו נשמע ישראל השם אלוקים השם אחד, אז יש לזה כמה, זה מתחיל קודם כל, השם אחד, המקור הוא אחד, המקור האלוקי הוא אחד, שזה אחד, אחד ואין יחיד כי ייחודו. האחדות האלוקית היא באמת למעלה מכל השגה ומכל מושג של אחד שלנו, של תפיסת, אבל בעצם מהמקור של האחדות האלוקית היא גם נמשכת את האחדות של הבריאה כולה. כמובן שהאחדות של הבריאה כולה היא נתראה לעינינו ויוצאת על הפועל בתהליך הרבה יותר מורכב. אבל בעצם אחד מאלוקינו בשמיים ובארץ. כן? לא רק בשמיים. האחדות בשמיים ובארץ. גם את זה צריך לכוון, כשאתה אומר, שמע יש לו לכם השם, השם אחד, השם אחד, הוא אחד, ישמו אחד, האחד האלוקינו בשמיים ובארץ, כן? להבין שהאחדות האלוקית היותר רחבה היא יוצאת אל הפועל בכל העולם המורכב שאנחנו נמצאים בזה. פה מתגלה האחדות האלוקית, פה יוצאת אל הפועל, נכון? בתהליך, אבל אנחנו מחזיקים בחשבון השלם של התהליך הזה גם תוך כדי, כן? ואמונתך בלילות, יש לנו גם חשבון של אמונה, כן? גם בזמנים שהעולם נראה מפורד. לא, אנחנו כל הזמן האמונה, יש לנו אמונה באחדות האלוקית, גם בלילות, גם במצבים שבהם יש לנו ודאות עמוקה במוחלטות של האחדות של אנשים, אחרי כל, בעתיד, בעבר ובעתיד וכו', שכל, בינות כל תהליכי החיים של העולם והמציאות בעצם, האחדות היא היותר גדולה, היותר כוללת, היותר שלמה של המציאות, היא הולכת ויוצאת על הפועל דווקא דרך המציאות העולמית הזאת. זה אמונתם של ישראל, כן? באמת, שום דבר לא נברא לחינם, ושום דבר, כל הבירורים הגדולים שקיימים במציאות הם לא לחינם, יש להם מגמה, יש להם תכלית, כן? והעולם הולך וטוב, הולך וטוב, הולך ומאיר, הולך וטוב, כן? זה באופן כללי, עכשיו כל דבר אנחנו מתבוננים עליו בצורה הזו. אנחנו כל הזמן מסתכלים על ה... כל הזמן היסוד שלנו זה לראות את הכל בצורה של האחדות, האחדות. כל הניגודים הם בעצם ניגודים משלימים ממנו. הטוב והרע הם בעצם עולים למקום אחד. גם הרע בעולם בעצם הוא בא לשרת את הטוב. כשם שקידושו של הקדוש ברוך הוא עולה מן החלקים, ככה עולה מן הרשעים.
אם זה תשובה לשאלה שאלת, כך כתוב, כן? כשם שכינוסו ברמה הפרטית הם השם אולי ברמה הבחירית הם אולי השם, אבל מבחינת המגמה האלוקית צריך לדעת העולם נבנה האחדות האלוקית בעולם כשם שכינוסו של הקדוש ברוך הוא הם עולה מן הצדיקים וברוך הוא יוצר אור ובורא חושך, גם החושך בעולם יש לו תפקיד, כן? מבחינת העתיד של המציאות, כן? כל הזמן זה נכון, זה דברים יסודיים שכל הזמן זה אחר לחזור עליהם, כן? ושייך לבניין אמונה, כן? פשוט. בואו. עכשיו. נימן אחת, הדבר הזה מאוד משמעותי להבין את התפקיד של האיש והאישה. למה אין בעולם איש ואישה? איש ואישה זה שוק מסוים, זה אחד מסוגי הניגודים שיש במציאות. אחד מסוגי הניגודים. כשאתה אם אתה לא מתבונן על העולם, אנחנו נראה, ויש נפקמינה עצומה בחיינו, מהו היסוד שמכוחו אנחנו מתבוננים על עובדת היות בעולם איש ואישה, בעולם האנושי איש ואישה. כן? יש הבדל עצום, אם אתה מסתכל על זה כאיזושהי עובדה שאתה בוחן אותה מתוך החיים הגלויים עצמם, כן? מתוך הריאליה של החיים, או אם אתה בוחן את זה מצד, אתה מנסה לבחון את זה מצד המגמה האלוקית שעומדת. מה המגמה של האחדות האלוקית שעומדת ביסוד ההבדלה הזו? ברור? יש מצב שבו אתה יכול להסתכל על האיש והאישה כעובדה, עובדת חיים יש מנה, טוב, אוקיי, יש בעולם, אנחנו מבינים. יש בעולם, איש ואישה, יש להם איזה משפחה אינטנסיבית ביניהם, יש ביניהם כל מיני נהנה למערכות יחסים וכו'. ומלא, איך משתברים עם זה במציאות? מה זה אומר? מה זה דורש? מה אנחנו מבינים בזה? ומה המשמעויות שלי? וזה בעצם מבט סובייקטיבי כזה, שהוא בוחן את הכל לפי הצד הגלוי, המופיע של החיים. ויש מבט אחר לגמרי, יש מבט שבעצם אנחנו נשים פה להזנות אותו, שבעצם סוף מה שאנחנו נשים פה להבין את המחשבה תחילה. נשים להבין את החשבון של האחדות האלוקית. איך דווקא אחת דיבר אלוקים שתיים לא שמעתי, שמענו. איך דווקא מסוד החשבון השלם של אחדות השם בעולמו, זה דווקא ההופעה היותר שלמה ויותר גדולה של החיים, זה דווקא בזה שהם מופיע בעולם, יש איש ואישה בעולם. שדווקא זה מה שמופיע בחיים האנושיים, את הגודל של האחדות האלוקית בצורה היותר שלמה שלו. לא רק כאיזושהי עובדה נתונה, והשאלה היא כאילו, בסדר, איך מסתדרים איתה, אלא לראות את הלכתחילה שיש בזה. ולהבין את זה בצורה מאוד מאוד עמוקה. יש לזה השלכות מאוד מאוד גדולות, להרבה מאוד נושאים, להרבה מאוד תחומים. הבנת התפקיד של כל אחד, כולו, ברור? לכן אנחנו קודם כל מסכימים ככה, אז לכן מתחילים קודם כל את המבט של שהכל ברא לכולו. אחר כך אנחנו, מתוך המבט הכלל כללי הזה, אנחנו עכשיו מנקזים את המבט, מתעלים את המבט לחיים האנושיים, לאדם. מתוך שהכל ברא לכבודו, אומרים ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם יוצר האדם. אנחנו מתחילים לדבר עכשיו, האדם הוא נזר הבריאה. האדם הוא נזר הבריאה, בתוך כל העולם האדיר הזה, העולם כולו כולל המון המון פרטים, כולל... האדם הוא לא תופס את זה, אתה מודד מבחינת הנפח של מה תופס במציאות העולמית, האדם הוא תופס, הוא תופס נפח מאוד נמוך. נכון? איך אנחנו מודדים את זה מבחינת כמה מטר מיטב תופסים האנשים בעולם, לעומת כל שאר הדברים. זה לא הרבה. יש לו הרבה דברים חשובים בעולם, נכון? ואף על פי כן, אנחנו לא מעריכים ככה את האדם, האדם הוא בעצם, הוא תכלית הבריאה בעצם, כמו שאומר הרב, הוא בעצם הליבה של הכל. האדם הוא אולי המועט מכל האיסורים, זה לא משנה, יש יותר ציפורים בעולם מאשר אולי בני אדם. כן, אני לא יודע, לא בדקתי את זה אף פעם, אבל סתם, אולי, יותר בדיני, יותר נמלים, יש יותר נמלים בעולם מאשר בני אדם. זורים, זורים. יותר כוכבים בעולם אשר בני אדם, נכון? יש יותר כוכבים אשר בני אדם,
כל כוכב הוא ענק, כן? אף על פי כן, בני אדם הם הליבה של הבריאה, הם הליבה האיכותית של הבריאה של הזאת. כל המחשבה האלוקית בעצם, כל התכלית האלוקית של כל האדם הוא כמו צורה לגבי חומר. כמו שיש את גוף החיים העולמיים ויש את נשמת החיים העולמיים. יש בעצם ואדם עין ועד יעלה מן הארץ, חולציח השדה תלם נשמח, למה? ואין שום דבר לא זז בעצם, שום דבר לא מתפקד, למה? כי אדם עין לעבוד את האדמה. הכל בעצם תלוי במין האנושי. המין האנושי הוא, העולם בלי המין האנושי בעצם זה כמו כלי ריק בעצם, שהוא ללא תחליף בעצם. כי כל עוד האדם לא, קומת האדם לא הופיע בעצם, כאילו כל מה שנקרא כל, יש אפשר לומר, זה סוף מהתל מחשבה תחילה. זאת אומרת, הסוף המחשבה תחילה זה האדם, ולכן הוא גם סוף המעשה. זאת אומרת, הנקודה היותר מאוחרת שבבריאת העולם, שזה האדם בעצם, הוא בעצם מה שנמצא בסוף המעשה. הוא בעצם, גם הדומם נברא בגלל שידענו שיהיה אדם בסוף וכו'. והאדם באמת הוא מרכז בקרבו את השלמות המעוטדת של כל הבריאה כולה. גם יש לו משקל אדיר על הכתפיים מבחינת התפקיד שלו וערך החיים שלו והמציאות. כן? האדם, זה מה שאנחנו אומרים, כן? זה יוצר האדם. אמרנו ככה, יש נחזור על זה בקטרה. מה מאפיין את החיים האנושיים לעומת כל שאר הנבראים? הדבר היותר יסודי שבו באמת אפשר לראות את התכליתיות הגדולה של החיים האנושיים, אמרנו ככה, אני אזכיר שני דברים. אמרנו ככה שבהבדל שבשתי הברכות האלה יש שהכל ברא לכבודו, ואחר כך יוצר האדם. יש פה שני הבדלים. א', ברא, בריאה לעומת יצירה, שני הבדלי לשון. בריאה לעומת יצירה, אוקיי? וגם לשון עבר לעומת לשון הווה מתמשך. כן? כלומר, ברא לכבודו זה בריאה לעומת יוצר, יצירה, וגם הבדל נוסף, כן? שזה לשון עבר, ברא, ויוצר לשון הווה. על מה מצביעים שני ההבחנות האלה? הן הבחנות מאוד מאוד יפות. זה לשון, הבחנה הראשונה, אומרים, בעצם היצירה זה נקרא יש מי. ככה, בריאה זה יש מאין. בריאה זה יש מאין. אוקיי? בריאה זה יש מאין. ויצירה זה דווקא יש מי יש. גם אצל האדם אגב בתורה עצמה, זה מאוד מעניין, בתהליך בריאת האדם יש שני הלשונות מופיעים ביחס האדם, גם בריאה, גם יצירה. כן? כתוב ויברא אלוקים את האדם בצלמו, ומצד שני גם כתוב ויישר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. כן? יש שני פנים. מצד אחד, באמת האדם יש בו שתי תכונות, שהן מאוד חשובות. מצד אחד, יש, כשאנחנו מדברים על השיתוף שלו עם כל שאר הבריאה בעצם, ועל התפקיד שלו ככולל את כל שאר הבריאה, אנחנו דווקא מדברים על יש מי יש. אנחנו רוצים דווקא להדגיש שהאדם הוא לא איזה, ישות מנותקת מכל שאר הבריאה. בעצם האדם, הוא כתוב כמו שכתוב, הקדוש ברוך הוא צבר את הפורו של האדם הראשון מכל הבריאה, ואז מזה הוא עשת למה? זה בא להגיד בעצם כמה האדם הוא בעצם, הוא מחובר לכל המציאות בעצם. כל המציאות כולה בעצם היא תלויה באדם. היא מנוקזת. היא מנוקזת ומצומצמת באדם. ברור? זה אחד. זה דבר אחד. לכן, מצד שני, האדם, יש לו את הקומה המיוחדת שלו. כן? ודווקא בזה אנחנו צריכים דווקא להדגיש את הלשון של בריאה. זאת אומרת, יש פה גם איזה, גם באדם יש משהו שיש מאין. כן? שהוא מחודש באמת. שהוא לא קיים בכל שאר המדרגות הקודמות. מה זה הנקודה המחודשת הזאת? פה זה בעצם נרמז בלשון הזאת של יוצר, יוצר מלשון הווה. מה באמת מיוחד באדם? הדבר המיוחד והמופלא ביותר שקיים בחיים האנושיים זה התנועה, התנועה האדירה, היציאה אל הפועל האיכותית, כן? שהאדם כל המאפיין הגדול של הישות האנושית היא באה לידי ביטוי בכך שהיא לא נמצאת בצורתה האחרונה בראשיתה.
מהר"ל בתחילת ספר ישראל. זה מה שמאשר את האדם. האדם לא נברא שלם. הוא נברא מהלך. הוא נברא בתהליך צמיחה בעצם. שהוא תהליך צמיחה הרבה יותר גדול, הרבה יותר עמוק מתהליך הצמיחה של הצומח. התהליך הצמיחה של הצומח, יש בו אפשר לקחת ממנו, אבל בעצם התהליך של הצמיחה של הצומח, בסופו של דבר, אין חדש תחת השמש. כי זה תהליך צמיחה מאוד קטן בסופו של דבר, עם איזשהו מעגל חיים מאוד מאוד ברור בסופו של דבר, של איזשהו, בסופו של דבר, אין חדש תחת השמש. זה רק אותו איזשהו עיקרון שיש בו איזשהו תזוזה מסוימת, אבל אולי היא יכולה לעזור לנו רק בהתבוננות, אבל בעצם, כשאנחנו מדברים על תהליך הצמיחה של האדם, אנחנו מדברים על משהו אחר לחלוטין, על סדר גודל אחר לחלוטין של צמיחה. עיקר הצמיחה, בעצם האדם לא נברא בצורה הסופית שלו. הוא נברא, כמו שאתה אומר, יש דגם, אתה מתכנן בה, יש דגם צומח. יש משהו, הוא נברא בכלל בנקודה בכלל לא מוגמרת. הוא נבנה עם בעצם כזרע בעצם, שעוד צריך ללכת ולצמוח לכל אורך ההיסטוריה האנושית. זרע מאוד מאוד קטן. זה הקטן גדול יהיה, כן? כלומר, בעצם האדם הזה נברא בעצם, כן? בצורה בכוחנית, שבעצם של ישות היסטורית, שהיא בעצם הגורם, היא בעצם, המטרה היא בעצם של האדם זה ההיסטוריה, ההיסטוריה האנושית, שהיא בעצם פרי החיים היותר שלם של המין האנושי. כשאתה רוצה להתבונן על האדם, אתה לעולם, אל תחשוב שבאדם הראשון, או בשניים שלושה בני אדם הראשונים שהיו בעולם, אתה יכול באמת לראות בהם את תמונת החיים השלמה של החיים האנושיים. לא. מה זה החיים האנושיים? החיים האנושיים זה דורות, על גבי דורות, אנשים על גבי אנשים. זה צירוף אדיר של המון המון אנשים פרטיים שמצטרפים יחד ומתהווים יחד לכלל ישות אנושית אורגנית שהולכת ופועמת, הולכת ויוצאת אל הפועל, הולכת ומשתכללת ומתעצמת ומתעמקת לכל אורך ההיסטוריה. לכן הביטוי הזה יוצר האדם, הוא יוצר מלשון הווה. אבל ככה רק אתה תקלים, אתה רוצה באמת להבין מה זה החיים האנושיים, יכול להיות היחידה שלך לקלוט את החיים האנושיים נכון, זה דווקא מתוך המבט הזה. כן? לא, אנחנו לא, לעולם לא מגדירים, תגדירים מה זה החיים האנושיים, אנחנו לעולם לא מגדירים את החיים האנושיים לפי איזושהי תמונת סטיל של האדם כפי שהוא עכשיו. לפי מה שהוא חושב עכשיו, לפי מה שהוא עושה עכשיו, לפי מה שהוא מאמין עכשיו, לפי מה שהוא מתנהג עכשיו. המין האנושי זה יוצר האדם, זה הסך הכל של העבר, העובד והעתיד, שכל הזמן העובד המתמשך הוא הולך וממשיך את המתמח. זה בעצם הצורה, המבט הבריא שדרכו אנחנו תמיד צריכים להסתכל על פשר החיים האנושיים. כן? כי בתוך העולם האדיר הזה של שהכל ברא לכבודו, יש פה, שאנחנו מבינים שזה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. כלומר, יש פה מגמה אינסופית בעצם, יש פה תוכן אינסופי. והאדם הוא זה שבעצם נושא על גביו את האינסופיות הזאת, ממילא האדם הפרטי הוא לא הנוסף בעצם. האדם הפרטי הוא סביב מופלא מאוד של אור בתוך מערכת הכוכבים האדירה הזאת, בתוך הגלקסיה האדירה של החיים האנושיים. אבל כל אדם פרטי הוא כוכב, נכון? יש לו זה, הוא לא, זה לא כמו מזלזלים. אבל בסופו של דבר הוא שייך לאיזושהי גלקסיה אדירה של מאות אלפי מיליארדי כוכבים, שהסך הכל של התפוקה שלהם זה דווקא הכל יכול בכל עולם יחד. ברור? טוב. עד כאן רבותיי. בסדר, זאת אומרת, זה הייתה ככה ניתון של חזרה ככה למקור של הדברים. טוב, אז אנחנו... הברכה הבאה זה כאילו יותר אותנו יותר לפיסיקציה של הסוגיה של האיש והאישה. טוב, לא, אני כאילו, זה טוב יותר ספציפית, ממוקד. אני יודע לפרטים. טוב, אבל די. יובו.